כיוון שאנחנו ככה, האות למד ג' היא ארוכה, קראנו חלק ממנה לפני שבועיים, חלקה שבוע שעבר, אז אני אקרא אותה בעזרת השם ככה בשלמות, כדי שנוכל להבין את ההמשך. אומר הרב לך, אשר הוא משיג לעבודה במעלה הזאת, אז הוא נקרא איש האלוהים, והוא כמו מלאך שהוא כאילו ואין לו גוף. בעניין השבתת השאור והחמץ בפסח הראשון כשיצאו ישראל ממצרים שציווה אותם שלא יישאר בשודם כלל, רמז ליצר הרע שלא יישאר בהם כל העיקר, עד שיהיו כולם כמלאכים במעלתם, שאין להם כמי יצר טוב, וכן היו בקבלת התורה במעלת הנביאים הגדולים כמו שאמרו חז"ל, ועדה שפחה עליהם שלא ראו ישעיה ויחזקאל, ויותר בשעת מתן תורה. ונדב ואביהו ושבעים מזקנים על מה שנתכוונו ליהנות מזיו השכינה נענשו שנאמר ויחזו את האלוקים. ומה שכתוב ואל הצילה בני ישראל לא שלח ידו, למדנו שהורים להשלחת יד, הוא צריך לקבל עונש, אלא שהעריכו להם שלא לערבב את השמחה, מפני שהיו ישראל חקוקים עד שמות הקדושים משמותיו של הקדוש ברוך הוא, שלא היה מלאך מושל ולא שולט בהם, היו הורים להיות חיים וקיימים כמו המלאכים, כאשר חתום מעשה העגל בסיבת ערב רב הפסידו העדיה הוא והתנצלו בני ישראל את הדיעה מהחורב. מה זה? כל אחד קשרו לו כשאמרו ישראל שנעשה ונשמע ירדו ריבי רבבות של מלכי השרת וקשרו לכל יהודי שני כתרים, אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע. הרגע שחטאו איבדו את זה שנאמר והתנצלו בני ישראל את עדיה מהחורב. הגמרא אומרת, ועדיין, לעתיד לבוא, זה יחזור. איך רואים את זה באיזה פסוק? שם כתוב בפסוק, ובאו, שם כתוב, בשמחת עולם על ראשם. מה זה שמחת עולם על ראשם? שמחה שמעולם כבר על ראשם, תחזור. זה מה שהוא אומר. כעניין שנאמר באתר, הורד עדיך מעליך. חנסו כעניין שנאמר, והתנצלו בני ישראל את הדיעה מעליהם. וקיבלו מוות עד שנתכפר בהם, כי ראו תשוט כוחם, וידעו שלא היו רואים לעלות במעלות המלאכים. כעניין שנאמר, אני אמרתי, אלוהים אתם, כלומר שניסיתי אתכם במעלת המלאכים להיות חיים וקיימים כמותם, אכן כאדם תמותון. כלומר, אחרי שלא יכולתם לעמוד במעלה ההיא, כאדם תמותון, כמו אדם הראשון תמותון, שהיה יודע בחוכמה ובתבונה ובדעת, עד שקרא שמות לחיות ולעופות ולבהמות ולבני האדם, כל אחד ואחד שמו הראוי לו, כפי עניינו. והיה משתעשע בגן עדן והמלאכים משמשים אותו, כאשר חטא בסיבת האישה ולא יכל לעמוד, לעמוד במעלה ההיא, נגזר עליו משפט מוות, לא לזרעו לדורותיו. ולכן האדם השלם לא יתפתה בהם לשום תאווה, לא יחוש לשום הנאות טוב בעולם, ואז ידמה למלאך השם צבאות ומצינו המלאכים שיש להם, עדי, שמות הקדושים משמותיו של הקדוש ברוך הוא חקוקים עליהם שנאמר אדוני בם סיני בקודש. מה זה השם בם? שם השם חקוק עליהם. כן, ואמר הפיית השם בם ועל ליבם, ולישראל היו נקראים כלי זין שבעודם עליהם לא היו יראים מאומות העולם ולא כמלאך ממלאך המוות. וכן אמר המתרגם מדיחה תיקון זנח. אוקיי, רבותיי, אנחנו בדיוק אחרי חג השבועות ועדיין זה מחובר אלינו, כל המדרשים שכל אחד קרא במשך הלילה, כל מי שזכה לשבת בלילה בחג השבועות ולתקן את התיקון הנפלא והיקר והקדוש והנורא הזה. 70 ברכות יתברך כל אחד, כך כותב בזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא יורד וברך כל אחד ב-70 ברכות של העולם העליון. אז אשרי, אשרי מי שזכה. מי שלא זכה, שבעזרת השם שהשם יזכה אותו, בעזרת השם לשנים הבאות. אבל מה שאנחנו צריכים לדעת זה, רבותיי, שבתוך התיקון ראינו שם את המדרשים, מדרשים פילה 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 פלאות. ושם ראינו לאיזה מעלות מפליאות, מפליגות, אי אפשר לתאר לאן הגיע אדם, לאן הגיע יציר חומר, לאיזה גובה. אנשים שלפני 50 יום היו עבדים, לפני 50 יום היו משתחווים לכבש. אתם מבינים את המעבר החד הזה? לפני 50 יום היו ממש כלום. אפס. אמונה הייתה להם. הוא היה אמינה. אבל חוץ מזה, עלה לו עובדי עבודה זרה, ועלה לו עובדי עבודה זרה. ותראו לאן אדם, אפילו נמוך, יכול לנסוע. יכול לעלות.
להגיע את מדרגת מלאך ולמעלה ממנו. אז זה כל אחד מאיתנו צריך להבין, שלא סתם השם יראה לנו את זה, כל המהלך הזה. כמו שאמרנו את זה כבר פעמים קודמות, הקדוש ברוך הוא ידע שעם ישראל יפלו, אז למה כל המהלך הזה? אלא זה כדי לטעום. אתם יודעים, בשפת הקבלה יש דבר שנקרא רשימו. מה זה נקרא רשימו? זאת אומרת שאם אני פעם קיבלתי משהו, והוא היה אצלי, בואו ניקח דוגמה, האם אני יכול להתאבות לדבר שלא ראיתי מעולם? לא. אם יש עכשיו בעולם איזה פרי שהטעם שלו כטעם גן עדן, אבל אני לא טעמתי אותו מהעולם, יש סיכוי שאני אתאבה לפרי הזה? לא. יכול להיות ששמעתי עליו, אני אולי אעשה מאמצים להשיג אותו, אבל זה לא כמו אחד שכבר טעם. על זה לוקחים מי שטעם, קוראים לו נגעת, נשאת. נגמר. הוא עכשיו, זה נקרא אחד שיש לו רישים, יש לו כבר רושים, יש לו חקיקה בגוף, הוא יודע מה הטעם של זה, הוא יודע למה לחשוף. מי שלא טעם, אז הוא לא שם. הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לעם ישראל לטעום את המדרגה הגבוהה הזאת, אף אחד היה לא יכול לרצות לשאוף לשם, כי הוא אף פעם לא היה שם. בורא עולם נתן לנו לראות לאן אדם יכול להגיע. לאיזה מדרגות יציר חומר, אשר גביעתו כאבק דק, יכול לנסוק ולעלות. וזה כל יהודי ויהודייה, כל אדם בעולם, תנא דבי אליהו, אליהו הנביא זכור לטוב, ותנא דבי אליהו אומר, חי נפשי, שכל אדם יכול להגיע למדרגת הנבואה. בין איש, בין אישה, בין יהודי, בין גוי. שמעתם? כולם יכולים להגיע. הכל תלוי באדם. מה הוא משקיע? זאת אומרת שבאמת בפוטנציאל יש לכל אחד מאיתנו כוח גדול. רק צריך להביא את הכוח מן הכוח אל הפועל. להוציא אותו, לגלה אותו. צריך לגלות אותו. קדוש ברוך הוא מעמד הר סיני פשוט יראה לכולם איפה הכוח שלהם יכול להגיע. תדעו לכם בני אדם, אתם יכולים להגיע למלאכת מלאכת מלאכי השרת ולמעלה מהם, כי האדם הראשון היה גדול למעלה מהם. אבל דעו לכם, יש לכם גם אופציה שנייה, בתור בני אדם, לא כמו מלאכים שלא יכולים ליפול, אתם יכולים גם ליפול מלמעלה ועד למטה. את שתי הדברים האלה למדנו במעמד הר סיני. לאן אתה יכול לעלות? גם לאן אתה יכול ליפול. יש לך שתי כיוונים בן אדם. אין כיוון אחד. זה לא one way ticket. יאללה, כרטיס אחד. זה או עולה או יורד. ואם אין אתה עולה מעלה מעלה, על כוחך אתה יורד מטה מטה. דע לך, יום אחד שלא עלית בתורה, פירושו שירדת. אין דבר כזה להישאר עומד. בן אדם לא נקרא עומד. ושמתי לך מהלכים בין העומדים האלה, העומדים נקראו המלאכים, והבני אדם מהלכים. כל הזמן הוא צריך לנוע, או שהוא עולה או שהוא יורד. אין מצב שהוא עומד במקומו. אין. ולכן אדם צריך כל הזמן דחיפות, כל הזמן דחף, כל הזמן רוח גבית, מה שנקרא, כל הזמן שיהיה לו תמחין דאורייתא, משהו שכל הזמן גורם לו לרצות בן אדם, עלה למעלה, עלה, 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 כוח חס בך, יש בך כנפי רוח, כנפי נפשרים אבירים, זה המילים של הרב קוק, מילים חזקות מאוד. תגלה את הכוח הזה. בשנייה רק תגיד שאתה רוצה ואתה מקבל את זה. הבעיה היא שהאדם לא מאמין בכוחות שלו. כל אחד בוחר לומר, אני נראה לך, לא אני. זה יצר רע מוחלט. והגבע ליבו בדרכי השם. כאן לא משחק את הענווה, כאן זו ענווה פסולה. האדם צריך לדעת, אני ענק. להיות גאוותן, בשבילי נברא העולם. אתה רואה את כל הגלובוס, כל הגלקסיות, הכל זה בשביל הצוץ כזה, שהוא פשוט נעלם. מבחינת גוף. אנחנו מסתכלים על הגוף שלנו, זה הבעיה שלנו. בואו נצטקד, נצטקד בעולם, אתה יכול, בואו ניקח דוגמה, כמו שאנחנו רואים תמיד. קח את כל כדור הארץ, ותציין בכדור הארץ את מדינת ישראל, נקודה על המפה. תנסו לציין אולי איזה עיר במדינת ישראל במפה, זה כבר באמת יהיה נורא. תנסו לציין את רחוב הקרן שבע. איפה הוא? תנסו לציין בן אדם במדינת ישראל, אוי וואי. בן אדם בעולם בכלל. גרחור גדול, גדול ממנו. זה אני מדבר ביחס לכדור הארץ, אני מדבר ביחס לגלקסיות. מן דחר שמת. מה האנוש? כי תזכרנו. מה שייך בכלל? אין, הוא איננו. הכל נעלם. נו, אז אם ככה אני אפס, ואם נסתכל גם בעולמות העליונים הרוחניים, זה כבר ייאוש טוטל, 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 טוטל. אתה יודע למה זה? כי למה אתה מסמן בן אדם בכדור הארץ? איך אתה מסמן אותו? לפי הגוף שלו.
תהיית עכשיו. האדם זה לא הגוף, האדם זה הנשמה. ואם מדבר מבחינת נשמה, בתי האדם גדול וענק. כתוב על מלאכי השרת גבייתו כתרשיש. זאת אומרת, מלאך אחד גודלו מסוף העולם ועד סופו, מבחינה רוחנית. זאת אומרת, אם כך, והאדם גדול מן המלאך, אז זה עוד יותר גדול. אז מה אתה מסתכל על עצמך? אתה מסתכל על עצמך נמוך, כי אתה מסתכל על גוף. גוף הוא כלום. גוף זה מלבוש. אדם יבוא ויקח לבוש של מישהו ויגיד, למה מי הוא בכלל? עזוב, מה זה הגבול לבוש? הלבוש זה האדם? האדם הוא לא המלבוש. המלבוש הזה אמנם יש לו חשיבות, שהוא מלביש את הנשמה בתוכו, כמו שכותב התוספות יום טוב, הוא שואל שאלה. הרי ידוע לכולם, התוספות יום טוב שואל שאלה גדולה, הוא ידוע לכולם שיש דבר בתורה שנקרא מת מצווה. מת מצווה, כולם קרוביו. זה הלשון של הגמרא, הכל קרוביו. מי שמצא אותו, מה זה מת מצווה? יש מי שאין לו קוברים, אין לו משפחה, אין לו ילדים, אין לו כלום. או שמצא אותו באמצע העולם ולא יודע בכלל מי זה. נגיד, המשפחה שלו נמצאים פה בארץ ישראל בכלל אולי, ואף אחד לא יודע, מצאו אותו באיזה מקום בעולם, מי יודע מי הקרובים שלו. נגיד, בזמן שאין, כמו היום משוכלל, אין כל מיני DNA וכל מיני בדיקות ובודקים ויודעים ומסתכלים על תעודת זהות ומי זה, ואז יודעים למשפחה, לא יודעים כלום. היום אם ידעו, ודאי הביאו אותו למשפחה, אבל זה נקרא מת מצווה, מת שאין לו קוברים. הכל קרוביו. כל אחד שפוגש אותו חייב לטפל בו. זאת אומרת, אם יש מת מצווה, כולם חייבים לצאת להלוויה שלו. זה הדין. והגמרא אומרת שמת מצווה, כהן גדול, יתמה למת מצווה. לאביו ולאמו לא יתמה, יתמה למת מצווה. כהן אדיוט, אין מה לדבר. נזיר, יתמה למת מצווה. הרי שהיה כהן גדול והיה הולך לשחוט את פסחו, לא סתם כהן גדול, בדרך לקורבן פסח. ראה מת מצווה, נתמה לו, הוא מפסיד קורבן פסח. שנאמר בו כרת. יתמה. מה קרה? שואל התוספות יום טוב, אני לא מבין. המת, מת, ברור דיין האמת. עושה לו השכבה, מה אתה עושה אני אעשה לו? בגלל לא אני צריך להפסיד מצוות. מה כל כך מיוחד באמת? אוקיי, מת, מצווה בתורה. בפרשת כי תצא, כי קבור תקברנו ביום ההוא. אוקיי, מצוות עשה מדאורייתא. איך התהיתי? איפה תלמד שאני צריך עכשיו לבטל את עצמי ממצוות לעבור על לאווים בשביל לקבור אותו? מה קרה? טוב, זה לימודים פשוטים בפסוק, יש בפסוק לימודים. ולאחותו, מת מצווה נטמא. לאחותו לא נטמא, מצווה נטמא. מה? מה ארוחה? לא ניכנס לזה עכשיו. שואל את הספטים, אתה לא מבין, מה העניין? המת, מת, חזק וברוך, מה אתה רוצה שאני אעשה? נהגו של העולם, נגזר על האדם שיוולד ויעבור, לפער בת האפר את השום. מה אני קשור לתמונה? אומר התוספות יום טוב, אי אפשר להתעלם ממת. מת זה דבר גדול, למה? אומר התוספות יום טוב, מכיוון שהגוף הזה, שהמת הזה היה בתוכו, הנשמה הייתה בתוכו את כל השנים הללו, 70, 80, 90 שנה, עם היד הזאת הוא הניח תפילין. עם היד הזאת, עם הראש הזה הוא קיים מצוות תפילין. בראש הזה הוא חשב דברי תורה, הוא למד. עם הפה הזה הוא התפלל, הוא דיבר דברי תורה. מרגליים האלו הולך לבית מדרש. מרגליים האלו רקד לפני חתן וקלה. איזבל, נגזר עליה גזר דין מוות אכזרי. שאוכלו הבשר, כלבים את בשרה, והאדם שלה ישפריץ לכל הכיוונים. כך היה לה. כתוב שמה, שקברו את כפות ידיה וכפות רגליה. שואלים חזל, למה זה נשאר? השם גזר על השתמות. אומרים חזל, כיוון שהייתה מרקדת ומטפחת לפי יותר חתן וקלה. אי אפשר היה לשלוט בזה. זאת אומרת, רבותיי, שמעשים הגשמיים שאני עושה נראים כ... הלו, כפיים לחתן וקלה. ריקוד יפה. זה מחזיק אותך בחיים. זה מחיה את האיברים הרוחניים שלך. אומר התוספות יום טוב, תגיד לי, ספר תורה צריך לכבד, תשמיש מצווה צריך לכבד, תשמיש קדושה? וואה, נגנזים. אומר התוספות יום טוב, דע לך, אדם שקיים מצוות בגוף הזה, לא שייך להתעלם ממנו. התורה אמרה, אדוני, זה 80, 90 שנה עשה מצוות. אין מצב שאתה מתעלם ממנו. זאת אומרת, רבותיי, שאדם מחיים חיותו הופך את הגוף הזה לחפצה של קדושה. חפץ של קדושה. הרגליים שלך, שכר פסיעות יש. אדם הולך לבית הכנסת, שכר פסיעות.
היה פעם מישהו, עצר לרעה, איזה אחד מהגדולים, אחד, בא לי, קח אותך לבית הכנסת. תודה רבה. אני רוצה ללכת. הוא אומר, למה, מה, ספורט? הוא אומר, איזה ספורט, שכר פשיעות. עד אז שיעשו לי שכר גלגלים. זה שכר פשיעות. כל פשיעה, פשיעה, שבמעלה. כל צעד שאדם עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא, כל מבט, כל ערעור תשובה ולו הקטן ביותר, כל סימון לחבר בקטע של מה נשמע, היד הזאת שכל כך הנפת לו והוא ראה את ה... אי אפשר לתאר בעולם הבא מה השכר שזה. מה הערך של היד הזאת שהונפה לשלום? אי אפשר לתאר משהו זה. להבדיל להפך, הסותר לאורו של חברו כסותר לשכינה, אדם שמרביץ לשני. ולרשע אמר למה תקר איך? מרים יד על חברו נקרא רשע. זאת אומרת, הגוף הזה למעשה רבותיי הוא פועל פעולות רבות. אבל תדע לך בן אדם, לגוף הזה יש חפץ של קדושה. זה מילא אני אומר רבותיי, כל אחד צריך להתבונן בזה ולדעת, אתה מסתכל על עצמך מבחינת גודל של נשמה, של גוף. אתה לא מסתכל על עצמך בגודל נשמה. אתה אומר אני קטן. אתה ענק. בשבילי נברא העולם. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו מחרקיו חרובים אחד, מערב שבת לערב שבת. תראו, תראו לעצמכם, אנחנו אומרים את המילים, תחשבו על זה. כל הבריאה הזאת, כל העולם כולו זה כולל נחשים, עקרבים, פילים, דובים, עריות, נמרים, כולם ניזונים בגלל חנינה בן דוסה. אתם חושבים על, על הדבר המבחיד הזה, מה כתוב פה? רבותיי, זה משנה. זה פרקי אבות, זה משנה, זה דין, זה הלכה. זה לא בדיחות. כל העולם ניזון בגללו, ומה הוא? קו חרובים אחד מרב שבת לרב שבת. וזה לא מה, אומר מה אתה אוכל, זה לא מעניין. אתה סיבת השפע של כל העולם כולו. אדם מבין איזה גודל זה? איזה עוצמה בן אדם אחד וצדיק יסוד העולם, רבי חביב, רבי שמעון בר יוחאי, יכולנו לפתור כל העולם כולו מן הדין? להבין מה זה הגודל של הצדיקים שמקיימים ומהווים את העולם. על ידי מה זה שמקיימים? את רצונו של מי שאמר והיה העולם. אני לא מחפש את רצונותיי לגלות. בבחינת מה שכתוב בפסוק, איך כתוב שם, לא יחפוץ כסיל תבונה כי מתגלות ליבו. מה הוא מחפש? הוא לא רוצה לתבונה. הוא רוצה לגלות את ליבו, ליבו, מרכז החשקים והתאבות שלו. זה מה מעניין אותו, לא אומר אותו כלום. אל תדבר איתו דברי חוכמה, דברי השכל, דבר איתו אלוקות. עזוב, זה מפריע לי. לא. וכל המחשבה שלו זה איך להווה ולקיים את מאמרו של מי שאמר והעולם, וזה המהווה ומקיים את כל העולמות כולם. לא רק את העולם הזה. עולמות עליונים, עליונים, תחת, הכל, מה שאתה מדמיין בגלובוס זה הכל. אתה בשכל שלך לא מבין את זה, מה עשיתי? כי אנחנו באמת לא מבינים ברוחניות. לא מבינים ברוחניות. אמרתי לכם מה זה דומה, אחד שהוא כפרי ומעולם, תראו לעצמכם היום בימינו, הוא כפרי, הוא לא... לא יודע איזה פינה בעולם, איזה ג'ונגל, הוא גדל שם בין פראים. לא יודע, גידלו אותו דובים, כמו אני יודע מה, כמו איזה... הוא גדל כמו איזה מוגלי. גידלו אותו דובים ועריות או זאבים, לא יודע מי. הוא לא מכיר כלום. הוא יוצא לעיר הגדולה, הורי מנורות, הוא לא מבין. מה זה האור הזה? אז אתה אומר לו, תשמע, לוחצים פה ונדלק שעה. הוא אומר, שאתה משוגע. אני לוחץ פה כפתור, אני יורד טיל, אני מפוצץ שעה. באמת, השתגלת עם הכפתור כזה קטן. הוא מסתכל על גודל הכפתור. הוא לא מסתכל על הפעולה שנוצרת מן הכפתור. הכפתור זה סתם שטויות, זה רק העברת ממסר. לחבר את הפלוס עם המינוס, לחבר את החשמל, וזה עובד. אנחנו מסתכלים, מה עשיתי? מה עשית? וואה, מה עשית? וואה, מה עשית? אז מה אתה מתייחס לפעולות האלה שנראות לך כקטנות? כי החוסר עם ריק, איך כתוב שם? כי לא דבר ריק הוא מכם, אומרת התורה. אומרים חז"ל, ואם ריק הוא מכם הוא ריק. אם זה ריק, זה רק אצלך ריק. חסר לך בהבנה, אבל באמת זה לא ריק. יש פה מערכת מבהילה על הרעיון. אתם יודעים, יש איזה בן אדם אחד עד היום בארץ שהוא מסתובב. אולי בטח חלק מכם ראו אותו, זה שהוא מסתובב עם הסרטונים על העילה. מצלם את האדם, את העילה של האדם, שעילה כחולה סביב האדם, כתוצאה ממעשה המצוות. אז הוא ממש מראה שם, מי שרואה את זה, זה מבין. אני ראיתי את זה, זה מחזק מאוד. רואה פעם אחת צריך באמת להביא אותו, להראות את זה פשוט פלא. אותי אתם לא מבינים מה הולך כאן. אתם רואים בן אדם מניח תפילין, מה קורה לו? בן אדם עושה מצווה, מה קורה לו? להבדיל, בן אדם חותך, הכל מתקהה. זה משהו מבין, כל...
עושה מצווה, הוא אומר מילה של תורה, אתה רואה, ממש זה, זה מצלמה מיוחדת, ואתה רואה שהוא אומר מילה של תורה, מה קורה לו? הכל כל כך מוחשי. אנחנו לא צריכים לראות את זה בעיניים, במצלמה שתראה לנו, אנחנו צריכים להאמין בזה באמונה שלמה, שזה ככה. כל מילה של תורה, כל תפילה, כל... בואי נה, זה לא, זה לא אותו רובן שהיה פה לפני דקה. אחרי אמירה של דקה תורה או של מילה תורה, זה לא אותו אחד. זה כבר מישהו אחר, זה בחינה חדשה. חז"ל אומרים שבעל תשובה הוא כקטן שנולד דמה, למה? מה זה כקטן שנולד? למה הוא כקטן שנולד? למה גר כקטן שנולד ובעל תשובה הוא כקטן שנולד? מה קרה? מה קרה לו? לפני זה היה בחינת מת, שעים החיים קוראים מתים, עכשיו שהוא התחיל, הוא מתחיל לחיות. כמו שאמרתי לכם, הרב אורי זוהר, עליו השלום, אמר ש-40 שנה הוא היה מת. באיזה 46 שנה הוא ירביץ האיש הזה, אה? תסתכל על התמונות שלו, היום ראיתי סרטונים שלו, איך הוא מדבר לנוער, איך... אתה רואה, נשפח מהאיש הזה טוב, נשפח ממנו קדושה, נשפח ממנו אהבת השם ויראתו, נשפח ממנו... אתה אומר, ריבונו של העולם, מי ילד לי את אלה? בואי נה, זה נולד לפני 46 שנה, זה אדם שהיה בכל מכמני הרחוב. בשביל זה הם כל כך פחדו ממנו החילונים, לתת לו במה בטלוויזיה. הבן שלי, רב שמואל, אמר לי, לא ראיתי את זה, אני רוצה לראות את זה. הוא אומר שהביאו אותו בטלוויזיה, הוא קטש אותה. הוא אמר, הוא מתוכם, הוא יודע את כל השטיות שלהם. זה כמו אחד, תביא אותו מהלאבדל, מהתנזים, תושיב אותו לידם. הוא יגיד את כל השטיות שלהם, את כל השקר שלהם, את כל החרטה שלהם. אחד שהיה כמו הגרף פוטוצקי, אברהם בן אברהם. תבוא, תביא לו נוצרי שיספר, אבל את המחנה איתי בפנים, אני אצפח את כל החרדות של הכל הנוצרים. מה אתה מקשקש לי? הוא היה שם. הוא מכיר את כל השטויות שלהם. הוא הוכיח להם בעליל שהם שקרנים. הוא אומר, שיקרו אותי! מה אתם חושבים שגדלתי ככה בגלל שרציתי? בגלל שבאמת בחרתי בזה? תלנת לבחור, הם נותנים מישהו לכל, הם קופים עליו. שיקרו אותי! כי גונוב גונבתי בטח, הם לומדו אותי שיש תפילין. לתת לי לבחור זה להגיד את שמה, יש את זה ואת זה. בטבחה. נתנו לי. העלימו את זה ממני. גידלו אותי על זה שסטלין זה האיש הכי גדול בעולם שצריך להצדיע לו. אדם שרצח 60 מיליון. פה במדינה, רבותיי, מפגרים. פה בתחילת המדינה הקיבוצים כולם היו סוגדים לסטלין. אתם צריכים לראות את הריקודים שלהם. והם מצפים מתי הם יראו אותו. כאילו זה משיח. מה ההיגיון? שם הגיע, אני נגן בשיגיון. אומר, שיקרו אותי, ומה הם מצפים? שמה? להגיד לי שאני לא בסדר? שאני השתגעתי? שאני משוגע, שאני קיבלתי באמת כוח ואומץ. הוא סיפר על אריק איינשטיין, עליו שלום. הם אומרים חותנים ביניהם. הוא סיפר עליו. אריק איינשטיין איש יקר, איש טוב, איש אוהב תורה. אמר, אומר אריק איינשטיין, אמר לי, יורי, אני מקנא בך קינת מוות. מה אתה מקנא בי? אני גר בדירת חדר בירושלים. הוא אמר, הוא גר כמו עני ואביון. אתמול הרב אבידר, שיהיה בריא, שמשמור אותו, סיפר. שמעתי את זה פעם ראשונה. אומר שהרב אורי זוהר מקבל כל הזמן אלפים של דולרים, עד היום, מסרטים שהוא הוציא, דיווידנדים. הוא לא הסכים ליהנות משקל. אמר, זה של עבירה. לא רוצה לקחת, אמרו לאן שלו, שלך. אני לוקח את כל זה ותורם ללב לאחים, לב לאחים, להחזיר את הילדים לחיק התורה והיהדות. שקל הוא לקח בזה, והיה חי כמו עני מרוד. יכל לקחת את הכסף הזה, לחיות כמו מלך. לא מעניין אותו מהעולם הזה בכלל. מה עניין אותו? אומר, תגיד, מה אתם מבלים את המוח? כתבת יושבת לידו בחדר שלו, אומרת לו, תגיד לי, תראה איזה אני, אתה חי. אבל אני, אני? אני הבן אדם חשיר בעולם. אומר, תראה איזה בית קטן. אמר לה, אני בית קטן? מסכן זה שגר בחוץ לארץ, צריך ללכת בבית לו עם GPS, אני תוך שנייה, פה ליד המחם, פה ליד הזה, תגיד, משוגע? יש יותר עשיר ממני? תגיד לי, מה? מה, אני צריך להגיד בבית לחפש, ללכת עם פנס? רגע, באיזה חדר זה היה? 365 או 384? אתם יודעים שלארדואן, אתם יודעים מה הגודל של הארמון שלו? כמה חדרים יש לו בארמון? מישהו יודע? 1,000 חדרים. חשבתם על המספר הזה? אתם יודעים מה זה 1,000 חדרים? זה אתה מתחיל היום, גומר בשמיטה הבאה. אתם חושבים על המספר? רגע, מה תעשה שם? 1,000 חדרים. רגע, מה תעשה? הוא ילך לחדר הזה, כעס לחדר הרוג, פה ילחץ על הפסנתר שם, ילחץ על האורגן שם, ידפוק בטופים, ויהיה לו ביחד הרמוניה, תגיד, סימפוניה, מה יהיה לו? משוגע לגמרי. רק מה? בהראותו את כושר כבוד מלכותו. הראותו. הכל זה בשביל להראות. בתוך תוכו, חיסרון לא יוכל למנות. הוא מת. אין לו כלום. כל הקטע זה להראות. רבותיי, מי שיש לו ואין לו מה להראות, הוא מת. אחד שיש לו 100 מיליון דולר ואסור לו לגלות לאף אחד שיש לו איזה. הוא מבסוט או לא? יש לו 100 מיליון דולר, אף אחד לא יודע מי זה. אם הוא ידוע, אז יקחו לו. הוא מסובך עם השלטונות. יש לו, אין לו. הוא יכול להראות מזה לקנות, אף אחד לא ישים לב. אבל הוא יכול להראות את זה לאף אחד, הוא לא יכול להראות. הוא שמח או לא שמח?
אחד הדברים הכי מטורפים של הרחוב זה שואו. שופוני, תסתכלו עליי. שופוני, תסתכלו עליי, תראו אותי, אני פה. אורי זוהר חיפש שירות. בעברו. אחרי זה, זה היה בדיוק הפוך. סגר את התריסים וישב למד, יום ולילה, אמר, תראה, יש לי פה ספרים. הספרים פה, השולחן פה, אני לומד. מה חסר לי? תראה, המיטה שלי פה. אני גומר משמעות, אני עייף, אני נופל ישר, תיק, המיטה פה, הקפה פה, התה פה, השירותים פה, המקלחת, מה את רוצה ממני? תגיד, מה יותר טוב מזה? את חיה יותר טוב, מני אומר לה? אני לא מה להגיד. המשוגעים כנראה. היא לא מבינה שהמשוגעת זה היא, זה בן אדם חכם, צודק. הרמב״ם אומר, בני האדם מטורפים. אומר, למה? הוא אומר, הוא יודע שהוא יחיה פה אולי 70 שנה, אולי 70-80 שנה, אולי, יכול להיות גם 10. והוא בונה בית שיעמוד מאות שנים. הוא אומר, זה לא מטורף. רמב״ם, בהקדמתו למשנה, אומר, בן המשוגע. לאן אתה הולך? אח שלי, לאן אתה הולך? בא אחד לטיול שיהיה יום אחד, מביא 4 צ'ימידני, מלא עם אוכל. אני לא טמבה, לטיול נגמר. שמה הבאת את כל זה? שחה, ויטעמד, בסוף, בשביל מה הבאת את כל זה? העולם הזה זה גשת, צער מאוד, אח שלי. זה בעבר, זה פרוש דור, טק, טק, נגמר. אשרי מי שבא לכאן ותלמוד הוא בידו. זה האשרי. הכל נשאר כאן למטה, לא נשאר בזה שום דבר. אותי הרב אורי זוהר אשרה, ואני אומר לכם, היה גדול דור. לפי דעתי, זה אחד מגדולי הדור. אין שום ספק בכלל, בכלל אין ספק. תראו לכם, עבד חסיד גדול מן הארץ. אני אומר לכם, זה צער גדול. אני, ששמעתי את זה, הזדעזעתי. אני אומר לכם, זה היה איש אמת. איש אמת. ולקחת, אני ראיתי סרטונים שלו, זו פעם ראשונה שראיתי את זה, שבוע שעבר, ראו לי סרטונים שלו, מי שראה אותם בשחור לבן, איך הוא מדבר? הוא אומר, אדוני, מה אתה רוצה ממני? איך אתה עושה את המהפך הזה של אותו ההוא? בטח אתה ליצן, אתה ליצן, כמו שאתה עושה ליצן, אתה סתם רצה למתוח את כולם. אמרו, תראה, אנשים מכירים אותי בתור ליצן, כי אני באמת משמח אנשים. מה אתה חושב שאני באמת בתוך תוכי ליצן? אני בן אדם, כמוני וכמוך, זה העבודה שלי, אז כל זמן אתה חושב שאני ליצן? אני הבנתי את האמת לאשורה, ואתה תראה שאני אשאר איתה עד יומי האחרון. אני החלטתי, וזהו. הוא אומר לו, תראה, אני אסביר לך משהו. אני מדבר עם חילוני. הוא בעצמו חילוני כזה, עוד לא יודע כלום. הוא אומר לו, תראה, מה הבעיה? אמרו לי לא להדליק יש בשבת. אמרו לי לא להזיז את זה מפה לפה. מה אכפת? אז אני לא אזיז. אני לא מבין, זה נקרא עבודה, אתם יודעים, אני מדבר כמו אחרים, זה נקרא עבודה, זה לא נקרא עבודה. אני לא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, מה אכפת לי? זה יפריע לי משהו אם אני אזיז? אני אשים שעון שבת לפני זה, מה הבעיה? איי, אני לא מבין היום. נעשה ונשמע, אומר לו. תעשה ותשמע. בהמשך אתה תביא. אומר לו, וזהו. זה האמת, ואיתה אני הולך. רבותיי, הבן אדם הזה חיבר ספרים בקבלה. אתם לא מבינים מה זה. זה בן אדם שהגיע לרמות את הנביאים והכתובים. שמעתי אותו כמה פעמים מדבר, יודע אותם חלק. שס ופוסקים. בן אדם לומד 18 שעות ביממה, וחייכם, אתם יודעים מה זה? כל יום, כל יום, כל... ביומו האחרון הוא נפטר, הוא היה, למד כל הלילה, הלך בוקר לתפילה, בנץ, חזר, וששם הוא סיום. 86. 46 שנה. אתם יודעים מה שזה? כמו רבי עקיבא, בגיל 40, חזר בתשובה. מי שיכול לבוא להגיד שמה רבי עקיבא? הלו! הוא בא לתשובה, תראה מה זה רבי עקיבא. שרבנו אומר לקדוש ברוך הוא תן תורה על ידו. אפשר לתאר רבותיי מה אדם יכול בשנייה אחת. מחשבה אחת. ירור תשובה אחת, תהפך, אתה לא יודע מי זה. בוא הנה החלטה טובה אחת, אח שלי. קבלה אמיתית, אחת, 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 אחת. טובה מרדות אחת בליבו של אדם, יותר מכל התוכחות, מכל הנביאים, מרדות אחת, הוא מורד בעצמו. די! הוא דופק על השולחן. אתם חושבים שהוא לא נשך שפתיים? מה זה, 40 שנה בתוך החוב החילוני הזה איפה שהוא היה? אתם חושבים שהוא לא נשך שפתיים, לא כיסא ציפורניים, הוא לא נשך את עצמו? שהוא היה רוצה כל כך ללכת באמת לעברו ולהיות שם עם כל ה... שבר, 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 כל יום מלחמה, מלחמה, מלחמה. עד שאחרי המלחמה, רבותיי, הניצחון ביד והשתבח שמולד. עכשיו זה רק לנזוק. ממשיכים המלחמות, המלחמות לא נגמרות. אבל זה כבר לבל אחר של מלחמה. זה לא מלחמה כמו שבא תשובה לחלל שבת או לא לחלל שבת, ללכת למועדון או ללכת... זה כבר לבל אחר לגמרי. מלחמות הן שונות מה. המלחמות תמיד יהיו. להיות מלאך. רבותיי, להיות מלאך. חזון איש אומר שיש אנשים שמסתובבים בעולם, הם נראים לבני האדם כמו בני אדם, אבל באמת הוא מלאך. אתה יושב עוסק בתורה, אבל באמת הוא מלאך. אתה לא בן אדם. אתה בלבל אחר לגמרי מכולם. כולם תקועים בתוך האדמה, אדם משורש אדמה, וזה אדמה לעליון. הוא 4-10 טפחים מעל הקרקע. העולם הזה בשבילו זה רק, אתה יודע, איך התאימתי? רק...
בשביל לחיות. צריך לאכול, צריך לשתות. ההכרח לא ישובח ולא יגונה, אוקיי. צריך לאכול, צריך לשתות, צריך להתחתן, צריך ילדים. צריך... אבל המטרה, שולם מוצב ארצה ורשום מגיע השמיים. יש לי מבט אחד. כל הזמן אני מסתכל והיו עיניי ולבי שם כל הימים. אני לא פה. אני אף פעם לא הייתי פה. אתם ראיתם את הגוף שלי כאן, אבל אני בעצמי, לעולם לא הייתי פה. כל הזמן הייתי שם. כך אמרו כל הצדיקים, אני אף פעם לא הייתי בעולם הזה. העולם הזה לא דיבר ולא שיחק. ראיתי בני אדם מתווכחים על שטויות של העולם הזה, ראיתי אותם כילדים שרבים על, על ארמון בחול או על הג'ונות או על הגוגוים שלהם. בן אדם גדול מביא שגוגו זה נמצא בתוך מישמיש ואין לזה ערך יותר מדי. אז רק הילדים המציאו שגוגו זה וואו, יש לו 10 גוגוים או יש לו 100 גוגוים. וואו, איזה כיף לך. איזה כיף לך. נגמרה עונת הגוגוים, קח את הכל זרוק לפח. נגמרה עונת העולם הזה, קח את הכסף שלך זרוק אותו לפח. יש לו 80 מיליון, 800 מיליארד, מה, הוא ייקח איתו שקל. יהיה לו משהו מזה לעולם הבא. לנצח, לנצח. לא יישאר מזה כלום. אשרי אותו אדם, רבותיי, שיודע. אשרי משכיל אל דל, ביום רעה ימדלתהו אדוני. אתם יודעים מה בזכותכם? עלה לי פסוק ויצא לי מזה חידוש גדול. אשרי משכיל אל דל. מי נקרא דל? המת נקרא דל. המת נקרא רש, נכון? אשרי משכיל, אדם שהוא משכיל אל דל, ליום האחרון שלו, למוות, לקטע הזה של דל, שהולך להיות דל, אז זה אחד כזה ביום רעה, אין רעה אלא גיהנם שנאמר וגם רשע ליום רעה, ימדתהו השם. אתה מבין את זה? אם אני אתבונן, נכון, אותי, אין כלום הרי בעולם הזה. חוץ מהתבוננות הרי אין כלום. אי אפשר להגיע לבורא בלי התבוננות. מהתבוננות אתה מגיע שהכל הוא... אתה לא תתעצבן גם, אבל צריך לחשוב לא ייתן לך. כי מה, מה, בואו ייתן לך, הוא ייתן לך לא לכרוס. הרי כעס זה כל העבירות שבעולם, זה כאילו עובד עבודה זרה, וכל מיני גיהנם שולטים בו. מה, הוא ייתן לך לא להתגאות? אם אתה תתבונן, הרי לא תגיע לגאווה, אני יכול להתגאות? תחשבו באמת, זה שלך משהו? יש לך משהו משלך? אם השם נותן לך חיות עכשיו שנייה אחת, הרי אתה נפח כאבן דומה. מה אני שאל לך? מה אתה יכול לבוא להגיד, אני ואני ואני ואני? איפה אתה בתמונה בכלל? אם הקדוש ברוך הוא לא מהווה ומחיה אותך הרגע הזה, השנייה הזאת, אתה איננו. מי נתן לך? אז בגלל שנותנים לך, אתה בועט? וישמע נשורון ויבעט? קיבלת, אז אתה מראה בעצמך כאילו העולם שלך, ואתה בז לזה שמחיה אותך? זה מטורף הרי, רבותיי, זה משהו שלא מתקבל על הדעת. כמה אנחנו שונאים את זה? כמה אתה אומר, וואלה, אני עזרתי לו, אני נתתי לו, אני גידלתי אותו, וזה משהו עושה לי רשע. הרי אתה לא יכול לעבור את זה לסדר היום, זה משגע אותך. אתה רואה לעצמך מה מרגיש, כביכול מה מרגיש, אם אפשר לקרוא לזה. מה ההסתכלות של ברור עולם על אחד כזה? תראה מה אני עושה בשבילו. אני גידלתי אותו, אני... זה מה שאתה מחזיר לי. זה מה שאתה מחזיר לי, אתה נלחם בי. כשאתה יכול לוקח את החאב, מרים אותו למעלה, וזה מה שאתה מחזיר לי. אתה הולך וממריד את כל עם ישראל, אמנם שהפסוק מעיד עליו, שהחאב היה צדיק. הפסוק מעיד עליו שכל מה שהוא חטא זה בגלל שהתחתן עם איזבל. שהייתה שייכת לצידונים, הייתה מרשעת ברמות שאין דברים כאלה. היא הורידה אותו לשאול תחתית. הוא בעצמו היה קרוב לתשובה מאוד מאוד. שנייה היה מתהפך. אבל כל פעם איזבל הייתה זורקת אותו חזרה לאיזבל. איזבל. לשם הייתה זורקת אותו, לאיש של הזבל. זה גם ודאי צריך לדעת. יש מדרש, מדרש בבראשית, בבראשית רע, בבראשית בתנחומה. המדרש אומר שמעשה בחסד אחד, שנשא אישה מרשעת ונעשה רשע. מעשה ברשע אחד שנשא צדק, נשא צדקת ונעשה צדיק. הלמדת שהכל מן האישה, אישה בונה, אישה הורסת. אדם שולך להתחתן, תתחיל להסתכל. האישה הזאת באמת סוחבת, לאן, מה הכיוון שלה? שכאלה מדומיינים. אני אשנה אותה. את עצמך לא שינית, היא המהבול. אתה לא מצליח על עצמך, אתה תשנה אותה. תשיר יחד עם אריק איינשטיין. אני ואתה נשנה את העולם. תשנה את עצמך, רוצה לשנות את כל העולם. תשנה את עצמך, העולם משתנה. מה אתה הולך ל... אני אקנה אותו שבור, אני אתקן אותו. אח שלי, אקנה אותו טוב. אל תכניס חוש בריא למיטה חולה. אני אחזיר אותה בתשובה. מה... זה, אתה יודע, אני אספר לכם משהו מזעזע. מזעזע. זה דברים שעולים לי, צפים לי לפעמים, ואני אומר, ריבונו של עולם, עד איכן עדיין יכול לשקר את עצמו. מה שנקרא, כי השוחד יעבר עיני חכמים. אני הכרתי בן אדם אחד. הוא עבד כל החיים שלו. לא היה נשוי. כל החיים שלו הוא עבד. היה לו בצד, כמו היום, 3 מיליון שקל. יכול לקנות בית, הכל. בן אדם יעני, יש לו כסף, אין דברים כאלה. אולי נשוי, היה כבר באיזה גיל 40,
למד בישיבת נובדו. היה יודע תורה. היה רעד קצת פה, שם, היה לכם כיפה סרוגה, שומר שבת, הכל. אבל היה לו שף לומד, אוהב את התורה. יום אחד הבחור שלנו נסע למולדוביה, ונדלק על גויה. לי, אתה מפגר? אתה יהודי? אתה למדת גמרא? אני רוצה אותה. קראתי לו, שבתי, דיברתי, תראו, תגיד, אתה... מה אני אמין לך? אני מבין את ההצעה שלך, לא שאני לא מבין אותך. בטח, איזה יופי יש להם, זה יופי שאין לו התחלה ולא סוף. זה כמו החזוק, זה כמו... כל האומר רחב רחב מיד נקרה. אני מבין, בסדר, נדפק לך המוח, ראית עיניים כחולות, בלונדינית, שוודית, וואה! אמרתי לו, תקשיב טוב. זה לא עולם הזה, לא עולם הבא. תקשיב לי טוב, בעד אישה זונה, עד כיכר לחם. אני מבטיח, מילה אני אומר לך, אם אתה ממשיך איתה, אתה תראה, אין לה שום כוונה להתחתן איתך, היא תעבוד עליך בעיניים, היא תיגע לך את כל הכסף. הרב, גם יהושע התחתן עם רחב. אתם מבינים, הוא מביא את התורה שלו, את השטויות שלו. אני לא יודעת, איפה אתה, זאת רחב? היא לא רחב, אתה לא יהושע. זה בטוח. אתה אולי יהושע פרוע. מה אתה מקשקש לי? מה אתה עכשיו מדבר? אני מדבר לכם לפני 20 שנה. רבותיי, לצערי, כל מה שאמרתי קרה. הוא הלך אחריה, שלח לי כסף, שלח לי כסף, שלח לי כסף, שלח לי כסף. הלכה, אמרה לו, הנה, אני קונה לנו מיטה, חדר שינה, זה, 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 זה. שהיא גמרה לה את כל הכסף, היא נעלמה. הוא לא ראה אותה. במשך כל התקופה הוא היה אצלה פעמיים שלוש, וכל הכסף, 3 מיליון שקל כמו היום, אין לו שקל. אף פעם לא פגשתי, פגשתי אותו, לא אמרתי לו, אמרתי לך. אני לא כזה אכזרי. אבל אתה רואה על הפנים שהוא שראה אותי, הוא עושה ככה. הוא כבר הבין הכל. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני מבין את התסכול שלך, לא? ואתה, אני לא מכניס את עצמי, אל תדין את חברך שאני אומר כמו, אני לא מכניס את עצמי לרגע אפילו לנעליים שלו. כי הוא באמת היה מבוגר בגיל 40 ולא נשוי. חסר, בנות ישראל, חסר, מה אתה הולך? מה, הלכת לעשות יבוא אישי? מה? איפה אתה הולך? שמשון הלך אחר עיניו, לפיכך נפקרו את פלישתים את עיניו. גמרא. מסכת סוטה. אומרת הגמרא, מה הוא אמר? אמרה לאביו ולאמו, הנה זאת דלילה. דלילה זו הייתה אחר כך. אני קחו לי את האישה הזאת כי היא ישרה בעיניי. אז הוא, מה? חסר בנות בישראל? לשם אתה הולך לפלישתים? היא ישרה בעיניי? לפיכך נקראו פלישתים את עיניו. למדת שכל ההולך אחר עיניו מאבד חדקו מהעולם הזה או העולם הבא. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, רבותיי. יש הרבה מה להרוויח. יש הרבה מה להפסיד. לפעמים מבט אחד, שטות אחת, התלהבות אחת, שוחד. יעבר אליך חיים. איבדת את כל השכל שלך. תמיד בחיים שלך תלמד. תעמיד לטובתך. תהיה צמוד לרב. הרב כך וכך, מה אתה אומר? אל תסמוך, אל בינתך אל תישען. אל תאמין בעצמך עד יום אותך, אל תאמין. שכן מתווכחים איתך. לא, מה אתה מסביר לי? מסביר את מה שאתה רוצה או שבאת לשמוע מה אני אומר? שכן מתקשרים, מסבירים לי מה הוא רוצה. אני אומר לו לא, בסוף אומר לי טוב, עזוב, אני אעשה מה שאני מבין. שמה התקשרת? שמה התקשרת? שהיא להוכיח לעצמך שאתה בסדר? שזו התקשר, להשקיע את הפצפון שלו. היה בטוח שהרב יגיד לו בסדר. אבל הרב אומר לו לא! אני אומר לך לא! הוא משכנע אותי, מה אתה משכנע אותי? תגיד לי, מה אתה משכנע אותי? אני אומר לך לא! מה אתה משכנע אותי? טוב, אז אני אעשה מה שאני רוצה. למה התקשרת? תעשה מה שאני רוצה מההתחלה. מה, חיפשת חותמת שיגיד לך שאתה בסדר? אני לא אגיד לך את זה בחיים. זה לא, אז לא. נקודה, אם ההלכה אומרת לא, אז זה לא. אי אפשר. מה? היום דיברתי עם איזה אמא שתהיה בריאה, מה היא אומרת לי? היא אומרת לי, אני אומר לה, תשמעי, גברת, יש הלכות, יש זה. אמרתי, מה זאת אומרת, יש הלכות? אתה הרב, אז תגיד כן. גברת, זה לא עובד ככה. תגיד כן, תגיד לא. אני נמצא מתחת למטריית ההלכה, אני לא בא לבית על התורה, חושבים שרב, תפסוק לי שמותר. מה אתם פה? הרב, תתיר לי. תתיר לי לחלל שבת. תגידתם, השתגעתם, מה הולך כאן? מה השטויות האלה? מה רב זה אחד ש... טוב, רבנו שלא, אין ברירה, אני... בסדר? תראו, שיוכל חזיר, טוב? מה אני מפתיב הדברים האלה? יש אחד בעולם שיכול לשנות משהו פסיק בתוך התורה? רב הוא בסך הכל שופרו של מי שאמר בעולם, משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. משה אומר מילה אחת מדעתו? חלילה, כל האומר משה אמר פסוק אחד, או אפילו עוד אחת, אפילו קוצו של יוד מדעתו, זה כופר בכל התורה כולה. מה זה השטויות הללו? מה, אני יכול לבוא להגיד דברים שלא כתובי? דברים שאני לא יודע, אני אומר, אדוני, אני לא יודע, אני צריך לבדוק. דברים שאני לא יודע, אני אומר לך, כן, אני אתייעץ, לא יודע.
אני לא בקיא בתחום הזה, אז אני לא יודע. לעולם ילמד אדם שאינו אומר יודע. מה אני, מה אני, מה אני גאוותן? אני חושב שאני יודע הכל, אני יודע שאני לא יודע כלום, זה מה שאני כן יודע. לפחות מי שיודע שהוא לא יודע, זה כבר, זה הידיעה הכי גדולה בעולם. תדע שאתה לא יודע. המסכן הכי גדול זה אחד שחושב, חושב שהוא יודע הכל. פשוט נורא והיום. מישהו כבר סיפר לי שיש איזה אחד, בעל תשובה. עכשיו, יש קטע בבעל תשובה שהרמב״ם כותב שהבעל תשובה צריך להיות כל ימיו שפל. כל הזמן צריך להיות, להרגיש שפל. בוא נה, אני בעל תשובה, נסתי עבירות. לא בקטע של, של לזלזל בעצמך. להרגיש, בוא נה. בכל בן אדם צריך להיות שפל, בפרט בעל תשובה. עכשיו, שבגלל שהוא מרגיש שהוא הרב של המשפחה, הוא בחיים שלו לא למד כלום. הוא בודק להם מזוזות. מה אתה מבין מזוזה? הוא קורא, זה כתוב טוב. כולם עושים לו כפיים, נשקים לו את החליפה, נשקים לו את הגרביים. תגיד לי, אתה נורמלי? אתה מבין במזוזה? אפילו סופר, סופר סתם, שלמד את כל ההלכות, לא יכול להיות מגיע. תדעו לכם, מי שנותן בדיקה למזוזות לסופר, הוא פושע. סופר לא יודע לבדוק מזוזות. תדעו לכם, תעודת סופר ותעודת מגיע זה שני תעודות שונות. סופר יודע מה טוב ולא יודע מה לא טוב. מגיע יודע מה טוב ומה לא טוב. זה שתי סוגי עבודה. אני אשאל אתכם שאלה. מכונאי יכול להיות בוחן טסטים? יכול להיות בוחן? לא. הוא יודע מה צריך לעשות. הוא לא יודע מה לא בסדר. בוחן נוסע, יכול להגיד לך, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. פה בולם, פה יש חרש מהטוב, פה רוח, פה זה. זה עבודה אחרת לגמרי. אני לא יודע אם אני יכול לדמות את זה לגמרי לשם, כי יכול להיות לפעמים שיהיו חיילים מחודדים, יכולים לקלוט. אבל תדעו לכם, רבותיי, סופר זה לא מגיע. נקודה. מי שנותן, הרב מזוז כתב על זה מאמר, כולם, אנשים נכשלים בזה, נותנים לסופר לבדוק. מה הסופר בודק? מה לתבן את הבר? מה הוא מבין מהחיים שלו? הוא יודע לכתוב, הוא לא יודע לבדוק. בסדר גמור. ויש שם ארבע פסילות. אני יכול לתת למישהו עכשיו לבדוק סכין. אתם יודעים, סכין צריכה להיות חלקה. כשמשחיזים אותה, צריכים לבדוק את התופרה, הביסרה והתופרה. הם היו מעבירים על את הסכין על הלשון. אנחנו נעשה ככה, לחצות את הלשון לחצי, נהיה כמו נחש. הם ידעו לעשות את זה. על הציפורן, אתה מעביר את הסכין ואתה צריך לחוש אם יש פגימה. אני לקחתי סכין, ספחתי 8 פגימות. נתתי למישהו, חלק. חלק, תעביר עוד פעם. חלק. אין לו רגש. מרן כותב בשולחן ערוך, תדע לך שהפגימות של הסכין, להרגיש אותם, זה תלוי בטהרת הלב. כך כותב מרן. מה, איך אתה לא מרגיש את זה? אני משתגע. 8 פגימות, זאת אומרת, אין כלום. והפגימות האלה הן דקות בין הדקות, זה ממש חגירת ציפורת, זה טק, כזה קטן. אז אחד שלא יודע להעמיד סכין, יכול להביא חיל לבלות לטרפות ולהגיד, בואי, אני שוחט הכי טוב בעולם. כן, שחטת את כל העיר. מה שחטת? מי שקרא פעם את הסיפור הזה, איי, איי, איי. איך קוראים לסיפור הזה של שני השוחטים? שכח לי את השם שלהם. שני השוחטים האלה הם מגלי עמוקות. פעם הייתי מחלק לספרים האלה בשיעורים, שאנשים יראו מה זה. פשוט מזעזע, שני שוחטים שהיו מכשילים את כל העיר בדבלות עטפות. וואי, מה שהם עברו. אוי, אוי, אוי. איזה דברים. אז איך רבותיי, באמת אדם צריך לדעת, לא ככה עובדים. לא ככה עובדים. צריך לדעת שאדם צריך להיות נינוח, להיות רגוע, להיות שלב, לא להתבלט, לא לחשוב שהוא יודע הכל, לא לנסות להרשים את כולם בהישגים והידיעות וואו, אני סוב אותך אח שלי, כל זה הבל רות רוח. הבל רות רוח, תאמינו לי, שטויות. שטויות והבלים. חכי, מתי ינשקו לי את היד, יקחו לי את כל הקרציות והכינים מהידיים, ואתם פלפולי מוח. כאן נשים יד על אנשים, וברך אותם, ושמח ידו על ראש הפר, ונרצה לו לחפר עליו. מתי הבל רות רוח, אמינו לי, שטויות והבלים, קשקוש, אין בזה כלום. צריך לדעת, הדבר הגדול זה, בעלי קרבת אלוהים לי טוב, להיות קרוב למי שאמר ביום. אם אתה עושה מצוות כמו שצריך, ואתה נמנע מגאווה, נמנע מעזות, נמנע מכעס, דע לך, אתה קרוב לשם. חס ושלום, אתה עושה דברים לא בסדר, נע לך חלילה, והיו אבנותיכם מבדילים ביניכם, אתה יוצר מחיצות. אני רוצה מחיצות, אני רוצה להיות קרוב לשם. בשביל זה באתי לפה. באתי לפה בשביל לאכול ולשתות. אכלתי בחג השבועות קצת מאכלי גבינה, עד עכשיו כואב לי הראש. קצת אתה אוכל משונה כבר, אתה מרגיש משונה כבר. העולם הזה הוא שטות, הוא קשקוש, הוא איזה גלידה, הוא איזה עוגה, יפה. אתה אוכל קצת, תראה מה תרגיש. פתאום מרגיש פה יושב לך, פתאום, זה לא זה, לא באתי לפה בשביל זה, אתה רואה שאתה לא בנוי לזה. ראיתם פעם פרה אוכלת, אומרת, איי, קוראו לי הבטן.
היא נולדה בשביל זה, אוכלת, והיא ממשיכה, ואתה רואה את המחייכת. מעדני הפרה צוחקת. הפרה מטילדה, הפרה שושנה, אוכלת, לא מנת כלום. ראיתם פעם סוס התייאש מלאכול? אדם? אוי, לא מה אכלתי, הוא מתחרט. אין סוס שהתחרט על האכילה שלו, אין צבוע שהתחרט על האכילה שלו, אין נמר ואריה, אין דבר כזה. הוא מרגיש קצת משהו לא טוב, כי באמת הוא קלקול קיבה, אני לא יודע מה, אצלהם זה צריך להגיע לרמה באמת של קלקול רציני, של משהו, כי הם, יש להם מערכות חיסון מיוחדות. אבל הוא מרגיש שזה משהו, לא עס, איזה עשב, חוץ מכבודכם, מקי קצת והכל נגמר. אתה בן אדם, אכלת? אכלת אותה. איי, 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 מה קרה? אכלתי הרבה. חזק וברוך. אצלהם אין דבר כזה, אכלתי הרבה. היית פעם פיל, אמר, אכלתי הרבה. אם הוא לא אוכל הרבה, הוא אומר, חבל שלא אכלתי. הוא אוכל הרבה, הוא נולד לאכול. אנחנו לא נולדנו לאכול ולא לשתות. תראה, אתה לא יודע לאכול. יש אנשים שמנים יודעים לאכול, קוראים לזה יודעים לאכול. אתה בא אוכל איתם? אחרי חצי מנה, לא, אתה ממש לא יודע לאכול, אה? שמה הביאו אתכם לפה? אל תבוא לפה יותר. אני פה אוהב אנשים שיודעים לאכול. והם עוברים ממנה למנה ובלי עין הרע. ממש ילכו מחי לחי. כולם פותחים את פיהם בקדושה, בתארה, בשירה ובזמרה. לועשים, שתבח שמו. אתה לא מבין איפה זה נכנס. רבותיי, פיל מסתכל עליו ואומר, זה יודע לאכול זה? שואל אתכם שאלה, רבותיי, בן אדם יודע לאכול? לא. כמה שיוכל הוא קטן שיק. איך אמר ספר שבט מוסר בליהו הכהן מזמיר, עליו ושלום, אומר, תראה, אתה רוצה לעשות תחרות עם בעלי חיים? אתה תפסיד. מה אתה רוצה, תחרות שחייה? בוא ניתן לך דג שיצא עכשיו מהביצה ומנצח אותך. תחרות ריצה? לא נלך על צבי או על צ'יטה, בוא נלך, לא צו, אבל ניקח אותך עם שפן. תרנגול משיג אותך. אוקיי, מה אתה רוצה, הרמת משקולות? רוצה לעשות תחרות עם גורילה? אתם יודעים איזה גוח לבעל חיים הזה, רבותיי? אתם יודעים שהמחקרים אומרים, גורילה, הידיים שלה והגוף שלה, הכל שרירים. אין כלום, חוץ משריר אין כלום. אם הם שוחים, אם יורדים למים, הם טובעים. אין להם דבר כזה לצוף. ברוב המסה של המשקל של השרירים, הוא טובע. אתה הבנתם מה זה גורילה? גורילה רבותה לוקחת לבנת המתאה, עושה ככה? אין יד. זה לא שהוא הוריד, עשה הורדת ידיים. הוא אומר, של מי זה? של מי היד הזאת? שלך, לחילה. זה גורילה. אתה יכול ללכת אותו הורדת ידיים? מה אתה יכול? דוב, גריזלי, עומד על שניים, מגיע לשלוש וחצי, ארבע מטר. אתה יודע איזה כוח יש לו דבר הזה? מה, מה, אני שואל. מה, בתעופה? שתקל על יתוש. קדמך. הבנת? מה, נשרים? נצים, אייטים, שהם תופסים אוויר חם ותראו אותם שעות, יכולים, וואו, איזה כיף להם. אתה יכול לעשות אותם תחרות, אתה בא לי עם עפיפונים, ואני יודע מה, עם כל מיני, איך קוראים להם אלה, גלשני רוח. תגיד לי, איפה אתה הולך? מה? בוא תראה לי משהו אחד שיכול להתחרות עם בעלי חיים. לזנק מעץ לעץ כמו טרזן? בוא נראה חקוף, תראה מה הוא עושה לך, הוא עושה לך חגיגה. ותראו לי משהו, רבותיי, אחד בעולם, שיש משהו שאדם יכול להתעלות מעל בעלי החיים. יש משהו כזה? מה, בלאכול? שלי, תראה את התפריט של הפיל, אתה לא אוכל את זה בשבועיים. לא בשבועיים, בחודשיים. אתם יודעים כמה הם אוכלים? אתה יכול לעשות תחרות עם הלוויתן כמה אוכל? טון דגים ביום? טון דגים לא אכלת מאז שנולדת עד שמעת איתה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז אין משהו שאתה יכול להתחרות איתה. יש רק דבר אחד. ומותר האדם ינבא מה העין, כי הכל עבד לבן השמה התורה שהתדדתי לחשבו. פה. פה אתה יכול להתחרות איתם. עם השכל שלך, אורדו בדגת הים, אתה מעלב, אתה מנצח את כולם. אבל מה אתה חושב? אנחנו חושבים לכבוש את העולם, מה אתה מבלבל את המוח? הרב אורי זוהר כבש את העולם. הרב אורי זוהר ניצח את כולם. כל בעלי תשובה שהכרנו, כל גדולי העולם שהכרנו, מאז ועד עולם, רבותיי, הם המנצחים הגדולים. הם האנשים הגיבורים האמיתיים, איזהו גיבור הכובש את יצרו. הם הצליחו לשים לכל העולם גב, להגיד להם, אני לא נבהל מהרעש שלכם, ואני לא נבהל מהביקורת שלכם, ואני לא נבהל מהשטויות שלכם, ואתם יכולים לצחיק כמה שאתם רוצים, צחק מי שצחק אחרון. בואו נראה בסוף. מי ניצח? כשמגיעים לעולם הבא, בעיה נשיתוך. יורידו דמעות כמו נחל. יורידו דמעות כמו נחל, כל הרשעים. לכן, אשרי אותו אדם, רבותיי, שמחזיק חזק, שלא עוזב, שלא חט מפני כל, שיודע את המטרה שלו בעולם הזה, שיודע שיש פיתויים, מכיר אותם, שיודע שזה טעים, לא משקר את עצמו, זה לא טעים, זה שטויות,
חז"ל לימדו אותנו את זה בצורה כל כך יפה. אתם יודעים, בתוך המסר, בחז"ל יש מסר גדול. לא סתם הגמרא אומרת את זה. שאם עזוב אותך, זה סתם שטויות, זה סתם שטויות. למה אתה אומר שזה שטויות? זו תאווה גדולה. זה טעים מאוד. איפה לימדו אותנו את זה? אל תגיד, אני לא רוצה לאכול חזה. איפשי ואיפשי, זה מאוד טעים, אני רוצה. מה יעשה שכך ציווני בורי? אני לא מכחיש. הרחוב הוא טעים. שווה או לא שווה, זו השאלה. האם הטעים הזה שווה או לא שווה? גלידה היא טעימה. אתה מוכן לשלם עכשיו על גלידה $500 על מנה? אם אתה מטומטם, נגמר לי כל התאווה לגלידה. באותו שנייה לך תאווה לגלידה. אתה רואה גלידה? כדורים, כל מיני צבעים, אומרים לך, אח שלי, אין גלידה כזאת בעולם. $5,000, אחד כזה קונוס, כזה גביע. תאמין לי, באותו שנייה שאתה שומע את המחיר, נגמר לך התאווה לגלידה. למה? אתה מבין את המחיר? לך הביתה, לך צמוד, אתה והמפעל שלך ביחד, אני לא אוכל גלידה. אדוני, גלידה זה לא מצרך כזה שאני צריך למסור עליו את חיי. אוקיי, אפשר לחיות גם בלי גלידה. והרבה יותר טוב. מי יודע כל הצבעים מאכל האלה והרעל שאני מכניס מה זה יעשה לי. תודה. אז זה כל עניין של מחיר. זאת אומרת שגם אם אדם לא יודע מה, הוא יודע שזה טעים. אבל כמה משלמים על זה? וואו, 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 וואו. זה מאוד יקר. מי שמבין, רבותיי, שהעבירה זה יקר, רוצה. זהו זה. בזה זה נגמר. בזה אני אסיים וספר לכם, יש גמרא. מה מספרת? על מרוקווה ברחמה. מרוקווה ברחמה דהו נתן צוציתה. מה זה נתן צוציתה? למה קראו לו נתן צוציתה? אמרת הגמרא, למה קראו לו צוציתה? כי רבי עקיבא היה הולך בדרך עם התלמידים שלו ורואה בן אדם שיש לו צוציתה, יש לו עמוד של אש מעל הראש שלו. נר דולק מעל ראשו. אמר, התלמידים שלו, אתם רואים? אמרו לו, כן. בוא נלך אליו. אמרו, הלו, כן, כבוד הרב. רבי עקיבא, תגיד לי, איזה מעשה גדול עשית? לא, תרמתי לקרן קיימת, אדוני, זה בשטויות האלה, זה לא זה. לא. תרמתי לליבי, תרמתי ל... לא, לא, לא. תגיד לי, כבוד הרב, אני מתבייש. דבר! אמר לו, כבוד הרב, אני בן אדם עשיר גדול. יש לי כסף מפה עד אחר כך. וראיתי אישה אחת, חרדית, יראת שמיים, יפת תואר, אין דברים כאלה בעולם. מי שרואה אותה, מת. מראה אומרת שבת ביתו של... של... של כלב בן יפונה, קראו לה אחסה. למה קראו לה אחסה? שמרוב שהיא הייתה יפה, כל אחד שרואה אותה היה כועס על אשתו. למה את כזאת מכוערת? על זה, מי שרואה אותה, אומר, בוא, בוא, התחתנתי עם קוף. זה היה הגדרה. וראיתי את האישה הזאת, התעלפתי. אני יודע שיש את איש, אני יודע שהיא חרדית גם. אבל לא מעניין אותי כלום, אני צריך אותה, אני רוצה אותה. ניסיתי לדבר על ליבה, אמרתי, תגיד, אתה מטומטם? מה נראה לך? אני יש את איש? אני יראת שמיים? אני פלא הרבה פה, חוצפן? נחמד! מה שעשה, כלום. טוב, היה יושב בבית חולה ממנה, חולה. חולה. מרוב אהבה נהיה חולה. יום אחד הציפור באה עד אליי. הציפור נכנסה לתוך המלכודת. היא באה, דופקת לי בדלת. לא האמנתי. סוף סוף באת אליי. שינית את דעתך? אמרה לו, חס ושלום. אז מה באת? אמרה לו, תראה, אני יודע שהכנסתי לעצמי לסכנה. אבל אין לי ברירה. הבעל שלה, לקחו אותו לכלא. אם לא ישלם סך כזה וכזה, תשאר בכלא ואולי גם יהרגו אותו. אין עשיר בעיר הזאת שיכול לעזור לי, אתה מוכן לעזור לי? מה, למה? זה סכום זה? תן לך פי 10, בתנאי אחד, בואי תכנסי. אמר לו, אתה יודע מה? אני אעשה מה שאתה רוצה, רק תקשיב לי 5 דקות. עמדה נתנה לו מוסר, פרקה לו את כל העצמות שלו. אמר לו, נגיד שאני אהיה איתך עכשיו. שתינו נהיה בגיהנום, אתה תסבול, אתה תקלל את הרגע, ואני אקלל את הרגע. על הנאה של רגע, טיפש. תהיה גיבור! אם ברגע שאתה תהיה גיבור ותנצח, תראה איזה עוצמה נהיה לך בשמיים. נכנסו בו המילים שלה, אמר לה, גברת, אני לא יודע מה את עושה פה, אתה צריכה לפתוח ארגון ערכים. חכי שנייה. הלך, הביא לבוך את הכסף, אמר לה, לכי! היא לא הבינה שיוצאת משם, לכי! אמר לו רבי עקיבא, עכשיו אני מבין, יש לך נר על הראש שלך, אתה ניצלת מעבירה של עריות? זה נתן צוציתה. אישה אחת דפקה לו שכל. ועוד מי? אותה אחת! אתם יודעים איזה כוח, ברגע כזה, אדם רואה אותה, הוא לא שומע כלום.
איזה יפה, יעודדים. מי שומע? מי שומע? הגיע עד אליי. אבל הבן אדם עמד והקשיב וניצח. זה, זה, זה תותח. בוא נע, זה בן אדם קריש. אתם מבינים על מה אני מדבר? זאת אומרת, יש רגעים שאם האדם באמת עוצר, ואיך שהיא אמרה, את המילים האלה, מה היא אמרה לו? היא הייתה חכמה. היא לא אמרה לו לא. אתה יודע מה? אין בעיה. עצם עובדה שאמרה לו אין בעיה, עצר רק קצת נרגע. עכשיו יכול להקשיב. אל תגיד, אני לא רוצה חזיר, אני רוצה חזיר. אין בעיה. אה? סתבח שבול, אה? תודה. מה תודה? יש איתי שם תומתה. הוא אומר תודה על העבירה שהוא הולך לעשות. תודה. עכשיו תקשיב לי טוב. זה היה מדי כבד. לכי הביתה. זה אותו רב נתן צוציטה, זה אותו מרוקווה ברחמה. אותו מרוקווה, רבותיי, הגמרא מספרת, כשהוא נפטר, הוא חילק את כל הכסף שלו לבני תורה. הוא אמר, אני לא צריך כלום. אמרו לו, בוא'נה, מה אתה? כתוב, המבזבז עלי, בזבז יותר מחומש, זה תקנת אושה, אסור. אמר להם, מה נמין לי מחיים? במיטה? מה אני צריך לשמור לאן לעולם הבא? מה אני אעשה עם זה? אמר להם, אורחין, רחיקין, וזוודין, כלילין. מה אמרתי? אמר להם, הדרך רחוקה והמזוודות שלי לעולם הבא ריקות, ואני צריך למלות אותן. חילק את כל הכסף שלו. זה אמרו כבר ברחמה שהיה בהתחלה נתן צ'וצ'י, תמיר זה אותו בתשובה. גברת אחת שידע לדפוק לו שכל. אתם מבינים מה שזה? היא הייתה חכמה, היא ידעה איך לעשות את זה. בעולם יעזרנו, זכה אותנו באמת לתשובה שלמה. להידמות למלאכי שרת. להתרחק מכל שטויות של העולם הזה, להדבק במי שאמר והיה העולם. ואני קרבת אלוהים לי טוב. לדעת שאין טוב יותר גדול מזה, חברים. אין יותר גדול מזה. הרב אורי זוהר היה האדם הכי מאושר עלי האדמות. לא כשהיה אורי, כשהיה הרב אורי. אז הוא הכי מאושר. לפני זה הוא היה הכי מסכן. הוא היה נראה גדול, וזה מה שהוא אמר בפה שלו. אבל בתוך תוך הוא היה רכוב. אחרי זה רבותיי מבחוץ הוא היה נראה רכוב. אולי לחילונים. אבל בתוך תוך הוא היה תוכו רצופה, והיה לו מלא. מלא וגדוש בתורה ביראת שמיים. מלא וגדוש בחסד. מלא וגדוש בצדקה, שתבח שמונת, שרה מי שבא לכאן ותלמודו בידו. זכה לגאולה השלמה, ברב ימינו, אמן ואמן.